אוקיי. דבר ראשון תירשמו לערוץ שלו. הוא משחק. לערוץ שלו שרי שירזי. תרשמו לערוץ שאתם... תירשמו לערוץ שלו וגם לשלי. וגם למירן ערן וגם לאליאב קוויאן. כן. טוב. תגידו לנו איזה מפה, איזה מקום אתם הכי אוהבים בזה. בעונה. כן, בעונה. שכחתי פשוט להגיד את הדבר. אם היה כאן סוניה הייתי מטורף. רגע, איפה זה? רגע, ראיתי. כן, שם. אני נוחת איפה? ממול. הנה. או שאני... רגע. איזה בית קטן. לא ראיתי את הרוב. איפה? אוקיי. אני אקח איזה חיים שיהיה לי. אין כאן רובי. מי שאוהב פורטנט שייתן לייק וסאב. וגם מי שלא אז שייתן, גם לא. גם לאושרי שירזי. לכל סרטון. כל סרטון שאתם רואים שלי ושלו, אז תעשו לנו לייק. אוקיי, כאילו ראשון שלנו. גם מה זה אכפת לכם? מה זה אכפת לכם לעשות לנו לייק וסאב? מה זה אכפת לכם? כן, לא עושה לכם כלום בטלפון. כן. זה רק עוזר לנו לעשות לכם עוד. או. תמיד זה קורה לי. איזה פחדן? אם אתם לא רואים אותו, אז אני אנסה להיקרב שאתם תראו אותו.
אחרי זה שאושרי תסתכל עליי. הנה. הנה אתם רואים? יש שם 2. הנה יש כאן 1. הנה אתם רואים אותם? רגע. רואים אותם? כן, אחי, נראה לי ככה. יופי. אוקיי, לא ראיתי, אבל לא נורא, ניצחתי. יש כאן עוד. תסתכלו כמה שחקנים נשארו וכמה הוא הרג. אוי, אוי. יופי, טוב שלך. 4. מה? שמעתי יריות. טוב, בואו נחפש בבתים דברים. נגיד כאן יש טבע. יש כאן גם מישהו. וכמה אנשים אני. אם יבואו אליך, אל תעשה ככה. הנה, יופי, תרוג. אוי, לא. לא, תפסיק. איך הוא לא מצליח לראות בך? מה זה, הוא נוב. כן, נכון. וואי. לא. וואי, אני חייב לעשות משהו קטן. נו. אוקיי. רגע. בואו נוציא את 4. רגע, שכחתי איך להוציא. טוב, לא נורא, לא יוצא. יש כאן עוד איש. אוי, לא, אל תמות. טוב שלך. יש לו חיים. או שאני אמלא את הזה. לא, כדאי חיים המתקית, נראה לי. לא, אחי, זה ממלא את כל הזה. אני יודע שכאן היה לי פעם אחת תיבה, אז בוא נבדוק. למה לא לקחת את המתקית? לקחו את התיבה. למעלה, נו. למה לא לקחת את המתקית? כי לא רציתי. אתה תבין מה. הנה, אמרתי לכם, היה כאן תיבה. רגע, נו. זה תמיד עושה לי. זה לא אני. זהו, פשוט לוחץ על הכפתור בטעות. אוקיי, אני אקח מתקית. לא, זה יש לי פעמיים. תירשמו אל אושרי, שירזי ולי. תירשמו אלינו. איפה יש אנשים? תעשו לנו לייק וסאב. תירשמו למנוי. תגיבו מי יותר טוב בפורטנייט. אני או אביתר? הם אפילו לא ראו סרטון, אבל אם אני אעשה סרטון כזה, אז תגיבו בתגובות. אם אני אעשה סרטון. לא יודע למה. אני חושב שהוא יותר טוב, לא יודע. ומי יותר טוב, אני או אושר? באמת אושר. או שתינו באותו רמה. אושר. לא, שתינו באותו רמה. אפילו תשאל אותו, הוא יגיד לך ששתינו באותו רמה. בסדר. סוף סוף אני יוי. זה רע לי. נו מה, אני סתם מסתובב, בא לי לראות אנשים קצת. נו.
יו, איפה האנשים? סתם זה סימון מקום. או, סוף סוף. לא. סתם רואה. לא. טוב. תודה. אחי, אני חייב את זה אחר. בוא רגע נעשה את זה. אני אקח במקום זה, גרוע. אז זה אני אקח במקום זה. יש כאן לא. לא. מה אני רואה? מה זה, אושרי? אתה מפרק את כולם. יש לו סנייפ. מה רצית להגיד? שאתה מפרק את כולם. תראה. אני חייב למצוא אנשים מרחוק. תפסיק ללחוץ על הכפתור הזה. מה אני אעשה? זה תמיד עושה לי. זה לא עושה לך, אתה לוחץ על זה. וואי, מת! או, טוב. אני גם טוב סנייפרים, מי שיודע. יש לו המון דברים. מה? מה? אבל זה מותר עד 500. מה 500? זה. מה? 500. לא משנה. עצים וזה. לא, פורטנייט עשו שזה יהיה עד 999. אם אתם לא ידעתם את זה, עכשיו אתם יודעים. טוב, זה הכל להיום, ביי.